קצרה ושקטה ותעבור לכל אחד. צלם אותו, צלם אותו שם.
אז כן, חברים וחברות, אנחנו מבקשים בבקשה לכולם לשמור על השקט, תודה רבה. ששם בסביבה על ספינת הפאר המוזבת שלו וקרא לו אושר, האם אתה יכול לקחת אותי איתך? לא, אינני יכול ספינתי מלאה בדם, כסף והלומים אין מקום עד עבורי, בשביל אושר אהבה החליטה לבקש עזרה מגאווה שגם השתמתה לה נענתה אל מול חופי העיר בסביבת יפהפייה גאווה בקצת מברד לי התחננה אהבה אף תאהבה השיבה אני לא יכולה לעזור לך את רכיבה כל כך את עלולה לגרום נזק לסגירתי עצמות הייתה אשי בסביבה ואהבה קרה עצמות, תני לי לבוא עמך אך עצמות השיבה אהבה הקשיש קנה מדרכו, אהבה שהבינה למה אהבה שוכנת בקשיש שאלה את קרה. קשיש הפוך, מי היה זה שעזר לי? היה זה זמן, השיב ילדה. זמן? שאלה אהבה, אבל לדעתו שדווקא זמן יעזור לי. ידע חייך בתמונה ואמר, מכיוון שרק הזמן מסוגל להעריך את קולתה של האהבה. אנו מוסיפים ומאחלות לה
יש איתנו חבר יקר שלי, אומן ענק, מלך התרבוקה, רמזי, בבקשה.